למרכז הארץ יגיעו בחג הדמויות האהובות של דיסני. החוויה הזאת היא מאוד מאוד מיוחדת, כי קודם כל מקבלים במופע אחד ארבעה סרטים, ארבעה סיפורים אהובים של דיסני. השתדלנו להשתמש גם בשחקנים המקוריים לכל דמות. מיקי מאוס זה אותו מיקי מאוס המוכר, וסמי זה אותו סמי מפיטר פן. מיקי ומיני מאוס, אריאל בת הים הקטנה, לילו וסטיץ' וגם מלך האריות. הסרטים האהובים של דיסני קמים לתחייה במופע המרהיב מחול, דיסני על הקרח. We have over 45 international professional figure skaters that tour with us from all over the world. You're going to see everyone from your favorite prince and princesses to obviously Mickey, Minnie, Donald, Daisy and the gang who take you through their adventure.